אחות, בת אבי ואימו, בת אביה ואימה. כינוי לקרובת משפחה או קרובת עם. כינוי חיבה לאהובה, לידידה נאמנה, ראיה. אחות, אחותי, אחיות, אחיות, אחיותיי. אין לה אחות, אין לה דוגמה או דומה לה. אישה אל אחותה, זו אל זו. אחוותי, אחוותי, של אחווה, כשל יחסי אחים. אחוותית, אחוותים, אחוותיות. תמיד כששואלים אותי איך זה לגדול בבית של בנות, יש לי תשובה קבועה. הרבה בגדים, הרבה נעליים והרבה דרמות. אבל הדבר הזה, אף אחד לא ציפה. לו! לו! לו!